הבוקר בפתח, באוויר מורגש המתח, כי עוד רגע מסיימים וחופש מהלימודים. הבוקר בפתח, באוויר מורגש המתח, כי עוד רגע מסיימים וחופש מהלימודים. בית ספר ליגה, וכולם פה חברים, כי הם פה בבית ספר אורנים. ליסה, את כזאת מוש! לגמרי יולי. את קולטת שעוד רגע מסיבת סיום יהיה כזה מוש! לגמרי יולי. יואו ליסה, יש עליך חידוש! די, חזרה, ביי. זהו, חיסלתי אותו. ביי, אני אוהבת אותה! תכירו את יולי, יכולים לקרוא לי יולי. יולי לולי קצת חופרת. שמע רוקית אחת בסרט. איפה היינו? בית ספר ליגה. לוחנים אני מצדיע. מקבלים פה כל אחד גם אם את שונה ומיוחד. אל תכרוך אם את קוראים, איפה אני דואג. הפרדה הזאת קשה לי, רואי ידעתי בחופר. פה הבית והריקה, היינו כאן שנים. אז תיתנו לי רק עוד רגע, רגע בבית ספר אורנים. עכשיו יולי פשוט מדהים בית ספר אורנים. יולי א' יולי ו' יולי עכשיו יולי פשוט מדהים בית ספר אורנים. טוב יולי, החלטתי, אני חוגגת עוד בפרטיה! אחרי מסיבת סיום, אני עוד בטוח תקשיבי עוד איזה סיכום. הבוקר בפתח, באוויר מורגש המתח, כי עוד רגע מסיימים ולתיכון כבר מתקדמים. אהבנו, כאבנו, ושגדנו גם בקבוצה, הבנות נהיו קדימה, הבנים טיפה חשים, ואתם מובא אימים. כמה שאתם טיפשים. בואו נוריד קצת את הטון כדאי, עוד רגע תכרוך אם את פועלי, לאיפה אני דואג. הפרידה הזאת קשה לי, כל יום קרובה היא קצת יותר. פה הבית והרגע, והיינו כאן שנים. אז תיתנו לי רק עוד רגע, רגע בבית ספר אורנים. עכשיו יולי פשוט מדהים בית ספר אורנים. עכשיו יולי פשוט מדהים בית ספר אורנים. Very nice. Gorgeous. My God, תקדמי כבר, אני תכף סבתא. תקדמו בראשה, תגבו אותי. שם. יאללה, you can do it. I love my friend. שי, טוב. הנה, כולם את הזנות שלכם ארתי. ואחרונה חביבה, יולי. עיניים אליי. המורה, אבל נגמר השיעור. מיד. תזכירי בבקשה לשי מה השיעור הבא. השיעור הבא הוא שיעור חינוך חברתי. תזכירי בבקשה לשי מי מעביר לבית הספר את שיעור חינוך חברתי? תזכירי לשי, שוי ואבוי, למרות מה קורא לי מורה, איך צריך לקרוא לי? ישראלה. או, ישראלה מהממת. תעמדי דקות. מחברות אני לתכנס, מחברות חינוך עוצר, ואנחנו חוזרים כעת למיזם הנפלא והמרגש הזה. המיזם שחולל מהפכה בבית הספר לדורותיו. פה כל אחד מכם מציג פרויקט ייחודי שלו לתרומה החברתית. המיזם שנקרא משפיענים באורנים. קולות פעמונים. תרמילי להציג היום? פרייה ראשונה, פרייה שנייה, ליסה, טוב, אז הפרויקט שאני עובדת עליו במסגרת משפיענים באורנים הוא משהו מושך הפלז. אתם מוכנים? שיט. What's the day? תחשבו. יום כיף. מסיבה שכולם באים עם וואנזי. כל ילד פה בבית ספר, אפילו המורים, עם איזה וואנזי שבא לו. וואנזי פודל, וואנזי קריש,
הפרויקט שלך, צער בעלי חיים. עכשיו, החוצה איתי בבקשה. ליסה תמשיך, בינתיים הכיתה מקשיבה. בחכמולוג הבא שתצא פן מצטרף אליי ולשי, זה ברור? כן, ישראלה. מהממת. טוב, אז התרומה החברתית של ה-One Day זה קודם כל שכולם יהיו יפים. נו באמת, ליזה, זה תרומה חברתית? טוב רועי, אתה לא בכסיים. סליחה, מה הקשר? הקשר זה שרועי בן, ורועי לא מבין שרק זה יפה. זה מתלבש יפה יותר, מקובל יותר. בול, זה מה שהתכוונתי, ויהיו לי די מילים. איזה בולשיט. בולשיט! כן, בולשיט. לאיך שאתה מתלבש, אין קשר לכמה שאתה מקובל. רועי, שומע? הכי לא בזלזול, אבל יש דברים שאתם הבנים לא מבינים. דברים שאנחנו לא מבינים, ואתם כן? כן במנות? בדיוק. קבל דוגמה, למשל המשחקי כדורגל שלכם. למה נראה לך שאתם אף פעם, אבל אף פעם לא מזמינים את יניב לשחק איתכם? יניב לא יודע לשחק כדורגל, אז אנחנו לא משחקים איתו. מה את רוצה? שיחקתם פעם עם יניב? לא. אז איך אתה יודע שהוא לא יודע לשחק? נו, אין סיכוי שיניב יודע לשחק כדורגל. מה את רוצה? מה שאני רוצה זה להסביר לך שאתם לא מצרפים את יניב לכדורגל כאילו בגלל שהוא לא יודע לשחק, אבל בתכלס אתם פשוט לא אוהבים איך שהוא מתלבש. ליזה צודקת. תשבי בשקט, יולי! זה נכון, יניב לא מתלבש יפה ובגלל זה הוא לא מקובל. מה הבעיה באיך שאני מתלבש? יניב, אל תעלה. אני פשוט חושבת שכאילו אם תלבש יותר מכופתרות וגולד זה משהו שיכול להיות יותר יפה, זה הכל. אז בגלל איך שאני מתלבש אני לא מוזמן למסיבת האפטר פארטי שלך? תגיד למה, אני חייבת לך משהו בכלל? כן, יניב, תקשיב לה, אני מנסה לעזור לך. היא? רוצה לעזור לי? יניב, אני ממש מציעה שתעצור כאן, חבל. אני ממש חושבת ליזה. יניב, בעצם תרגיע. תראי, אני כבר מזיע, תורידי. מי אתה בכלל? יאללה, אני חושב שלא. אחת שחרם לסרט. לפחות יפה מתלבשת, תרגיל לשחק איתי, אני חווה. את מאיימת. סליחה, אני רק אומרת, רוצה כבוד חבר בחזרה. תיקח את האגו הצידה, כי יש לי מה להציע. תגידי לי, אני מיד בכלל. מתמודדת השכבה, מידה יותר טובה. מתאהבת בקטנה. זה ייגמר רע. בוא תתחיל לשמוע מילים, אוי נהיה העצבים. גיבורות חלשים, זה ייגמר ברע. מכוערת. אני לפחות לא לובשת שופקאפי. בארץ שזה לי קדחת. טוב, ניסה נראה הגזמת, עזבו בשטויות, דברו בהפסקה. אני אדבר איתו מתי שאני רוצה, בסדר? אחי, עזוב, אל תתערב. רואים ואל תתלהב. חבר'ה די, כי תכף זה ייגמר ברע. את בכלל לא מגניבה. מקבלת השכבה. די בגסות טובה. זה ייגמר ברע. בוא תתחיל לשכוח מילים. רגע על העצבים. גיבורות חלשים, זה ייגמר ברע. ייגמר ברע. מקבלת השכבה. מקבלת יותר טובה. מתאהבת בקטנה. זה ייגמר ברע. בוא תתחיל לשכוח מילים. רגע על העצבים. גיבורות חלשים, זה ייגמר ברע. ישראלה, מה קורה פה? מה זה החושך הזה? ישראלה, מה קורה פה? והיא עכשיו בשקט אני מדליקה. איתה לצאת.
כיוון שאתם חברים כל כך טובים, בשביל חלק מכם משימת משפיענים מאורנים הופכת למשימת זוגות. ואני אחליט על הצוותים. אתם רואים? גליסה, אותך אני מצוותת. יניב. לא, זה לא אמיתי. ושיהיה ברור לפרוטוקול, שילד שהעז ולעמוד במשימה ייענש בחומרה, וזו מילה של ישראלה. שי, תשאר איתי בבקשה. יש לי משימה חשובה בשבילך, אבל אתה מתחייב לשמור עליה בסוד מוחלט. מילה שלי, בדוק.